שולחן מסלון זנק. אות, שולחן קיבל לזינוק. אות, אני צריך אתכם באוויר כמה שיותר מהר. לפני מספר דקות בוצע שיגור רקטות על דור באר שבע. המשגר נמצא בדרכו כנראה לאיזשהו מחסן שמכיל עוד משקירים נוספים. אנחנו צריכים לראות לנו נכנס ולהשמיד את המקום הזה. אני צריך אתכם באוויר כמה שיותר מהר לפני שמאבדים אותו. אחד באוויר. שתיים באוויר. יוצא לים דרך צד שמאל. ספה, שולחן באוויר. עוד כאן סלון, תגיע כמה שיותר מהר לאזור נונצדיק 3. תהיה מוכן לקבל קורדינטות. כרגע יתוש נמצא מעל האזור ומנסה לראות לנו נכנס. נובמבר 3-1-3-7-8-6-1. אקו 3-4-2-4-5-8-9. עוד מפעל מתכת פלח. זה בניין מלבני שנמצא בין שני בניינים, אחד ריבועי חום, השני מלבני קטן יותר שחור. ביצוע שני יפים, אחד לוידו. כמו כן, קבל דיווח מיתוש שבאזור המטרה יש הרבה רגלים שמסתובבים שם. בוא נתיישר לכיוון המטרה, תוקע חופסת לשמאל לכיוון הים. עוד? קבל, יש התראות לעזרתות שם, תהיה ערני לזה. עוד, קראנו את דיווח מודיעין בבוקר לפני שיצאנו. שולחן נכנסים. שולחן, בטל, קבל ביטול, יש שם בלתי מעורבים באזור, קבל ביטול, חוזר. עוד, קיבלנו ביטול. שתיים, חזרה לגובה 20, דרך צד שמאל לים. שתיים, מוכן זיהיתי מטרה. שולחן מסלון, תמתין באזור נונצדיק 4 עד שהבלתי מעורבים יתפנו. מקווה שזה יקרה בקרוב. אחד קיבל. שתיים באוויר. מבנה שלנו כרגע בגובה 20 דרום מערבי לכם, שמרו גובה 15 מרבי. שולחן מסלון, אתה רשאי להיכנס, הבלתי מעורבים יצאו משם. שולחן נכנסים למטרה. שתיים, כנס למדורג ימני, אנחנו הולכים לצלול למטרה בצילה שמאלית ולצאת צפון לצפון מערב על הים. הישר. צפה מסלון, ברגע שאתה מגיע לנונצדיק 3, בצע מעגל המתנה, עד להודעה חדשה. הישר. שולחן ליציאה שלכם, יצאו ישירות לאזור אשדוד. עוד שולחן נכנסים עוד 3 שניות. אחד נכנס. לא מזהה עם הצנורים שלך. סלון ספה. המשך. אנחנו בשלוש, מבצעים מגל המתנה. עוד, מיד משחרר אותך. שתיים יצאים. שתיים יצאים כיוון 3-4-0, טיפוס גובה 20. עוד. סלון, שולחן בחוץ. עוד, BDA. מירה אלפא. מזהים פקיעות במטרה. ספה מסלון, אתם רשאים להמשיך. על שר. נמשיך את הפנייה בשמאלה. הייתי שם על המתנה. אני איתך ביבש מלא, ברוך. שולחן מסלון, כך כיוון ישירות הביתה. יש מבנה נוסף שמגיע מולכם, בנגדית. סלון, קבל שיש לנו עדיין זוג ססות ודלק לעוד כרבע שעה שהייה. האם אתה מעוניין שנשאר בפטרול בין 3-4 במידת הצורך? כאן סלון חיובי, תישארו כרגע בפטרול, תכף נראה מה מידת הנזק, נראה אם תצטרכים להיכנס שוב. שולחן רות. שתיים, בואו נרד למהירות חסכונית. אני מאמין שאנחנו נוכל לזרוק שם עוד פצצות על המטרה הזאת. צריך שתכנסו שוב, תישארו כרגע במיקום שלכם, אני יודע לכם מתי להיכנס. רות, מבין נכנסים על אותה המטרה או מטרות נוספות באתר? יש לי על אותה מטרה. רות, אותה המטרה. אחד, שתיים, מציע לקחת אופסט מעכשיו. רביך, רביך. אופסט, אחת, שתיים, שים לב למשבשים של... ספה. זה הישר, 12. שלוש. אני מסתכל על המטרות. אני חושב 2-1-0, ואז מתקן טיפה לשמאל. מקשר אני איתם. מתקן, 9-0-5. אחד ליוצב, ביצעתי על הבונקר אחד. שלחתי על שניהם. סלון ספה, יצאנו מהיף. אחד ביצע על בונקר אחד, שתיים בשניהם. עוד כאן סלון, אתם מתכוונים להיכנס ליף נוסף? חיובי, רק אחד. עוד קיבלתי... סלון שולחן, נצדיק 3, גובה 21. רות, ספה כאן סלון, תמשיכו ליף נוסף. הישר.
אחד, שתיים, שים לב, אני... בשולחן כאן, שתיים, אני מסבור לשמור גובה. חכה לך במעגלים שתיתן פה חיפוי, שתיתן פה את היאב שלך. כמו כן, נקבל שאני מזהה פגיעה שלך בין שני הבונקרים. בשולחן כאן סלון, קבל שיש נזק משמעותי למטרה, עדיין לא מספיק, אנחנו צריכים שתיכנסו שוב, מיד תקבלו את הוראת הכניסה המחודשת. יש לנו זיהוי על שתי מטרות, גובה 13, האם מדובר בספה? עוד חיובי, תשמרו גובה 20. עוד. מבצע. עוד. קשר עין איתך. אחד יוצא. ספה יוצא. עוד. כן, זה פגיעה בבונקר, אז נבקש ממנו ב-DA. אוקיי, שתיים, תחבור אליי, תשים חזרה לנצדיק 4. סלון שולחן, חוזרים לנצדיק 3. עוד. רשאים להיכנס, שמור גובה 20 עד שכרגע חולף מתחתיך מבנה ספה. אנחנו יוצאים כיוון למטרה, ETA 3 דקות, מורים גובה 21. עוד, ספה מסלון, אתם קיבלתם ב-DA? קיבלנו ב-DA. קשר עין עם ספה של 12 חמור. עוד, קשר עין. מדורג ימני? חיובי מדורג ימני. שולחן מסלון, מבנה ספה חלף אתכם, אתם רשאים להיות בכל הגבוהים. בוט, אנחנו קשר איתם, נכנסים עם עסקים חמים. שתיים עסקים. בוט. אופסט 180. בוט. שולחן נכנסים. שולחן מסלון, קבל המטרה או שמדה, כל הכבוד. בוט. סלון, שולחן מעל הים, יוצאים כיוון הביתה, גובה 20. בוט. סלון קיבל. שתיים, דווח דלק. 3,700. זוג מגעים של 11 מרחק 30, אם משבש ככל הנראה מבנה ספה. קיבלתי. פסקים ואורות. אורות? אישור המכונס. רשאי.